אוקיי, בוקר טוב חברים יקרים. אנחנו בהתרזות האות נונהי. התחלנו את האות הזאת אתמול, ואנחנו בעצם מדברים על החותם של ארי חנפין. אני מזכיר להירשם למפעל זוהר הסולם, להצטרף למפעל הקדוש הזה, להצטרף למפעל אור הסולם. בכל מקרה, אנחנו מדברים כרגע על... ואתם יכולים למצוא את הלינקים לשני המפעלים הללו למטה. זוהר הסולם בהנהלת הרב חגי הורוביץ שליטה. מפעל מאוד מאוד חשוב. אומרים את זה בכל שידור, אתם יכולים למצוא את הלינקים למטה לראות את הפרטים. בכל מקרה, אנחנו מדברים, לומדים כרגע על עניין החותם, חותם של ארי חנפין. אתמול למדנו על ההבדל בין החותם של ארי חנפין לבין החותם של זעיר חנפין. זעיר חנפין הוא קטן מטבעו כי הוא זעיר, והקטן טבעו לכעוס, כן? חרון אף, חרון אפי ביום ההוא וכולי, כל הכעסים הרגילים שאנחנו רגילים לשמוע עליהם. בדרך כלל כשאתם מדברים עם אנשים, אומרים לכם, דעת מלאה בדינים, מלאה בכל מיני כעס, ואיזה מין, איזה שכל הזמן כועס. אז בסדר, אז תגידו, אבל, ואז תנסו להסביר להם, כן, אבל... אנחנו לא מאמינים בדברים כאלה, אנחנו מאמינים בפנימיות התורה, הקדוש ברוך הוא טוב מתים. לא, אבל אתם מיעוט בטל בשישים. רוב האנשים מסתכלים לפי כמות. וזעיר חנפין הוא קטן בדעת, אבל הוא גדול מאוד בכמות. הוא הכלל בעצם. כן, ולכן כל עוד הזעיר שולט בשליטתו הרגילה של הקטנות הרגילה שלו, כן, אין לו את רוח החיים. אין לו את רוח החיים. ההערה של החותם מארי חנפין נותנת, כן, מיתוק לחרון האף של זעיר, ובעצם נותנת אור של חיים של לתוך הדינים הללו, וזה כבר לא דינים. אלא זה ממש אור החיים שמנו הברכה והשפע לכל העולם כולו. כן, זה הדת האמיתית בעצם. כן, זה הדת כהלכתה, מה שנקרא. כן, אתם רואים. ואז הוא חיים לכל הצדדים. כן, ונח עליו רוח השם, רוח חוכמה, בינה וגומר. והחותם הזה הוא חיים מכל הצדדים, שמחה שלמה, נחת רוח ורפואה. כן, okay, זאת אומרת, תחשבו נגיד לצורך העניין שיש את זה, נתנו את המשל הזה כבר כמה פעמים לגבי היחסים בין זעיר חנפין לארי חנפין, כן? יש איזה רב שביום יום הוא רואה חילונים, אומר לעצמו, ברוך שלא עשה ניגוי. חילונים כיפרים, הולכים כל היום במכנסיים קצרות, כל היום במועדונים שלהם, בצבא שלהם, כל הבנים, בנות, הכל ביחד. אחר כך בא לב איזה מקובל גדול. אבל תשמע, אתה טועה לגבי הדבר הזה. אתה טועה. אתה לא, אין לך תורת חיים. תורה אמורה לתת חיים לכל עם ישראל, לתת חיים, ברכה, שפע, סגסוג, כן, שלום לכולם, כן? נחת רוח, רפואה. למה אתה ככה מפזר חרון אף על כולם? אז אני קראתי בתנך, וכתוב כל מיני פסוקים. חרון אפי, כן, עם ישראל צריך ללכת בדרך התשובה, צריך ללכת בדרך התורה והמצוות. ואם לא ילכו, אז יהיה ככה וככה וככה, ומצטט פסוקים. זאת אומרת, אז במה אתה שונה מעל הווקבר? זה אותו דבר. זה אותה מילים שהמוסלמים אומרים, על הווקבר, על הווקבר. דרך אגב, היום, לפני כמה ימים ראיתי קליפ שמישהו שומע, פעם דיברתי עם מוסלמי ושאלתי אותו, מה זה כל העל הווקבר הזה? אז הוא אמר לי, כי אתם כתוב בתורה שלכם שאתם יהודים, אבל אתם לא מתנהגים כמו יהודים. אתם לא שומרים שבת, אתם לא זה וכו'. אז מה, הדינים של הקטנים, של המוסלמים, זה אותם דינים של הקטנות.
של הזעיר אנפין יש השתוות צורה ביניהם. כמובן שיש בכל זאת הבדל מאוד גדול, שזה ממש סתרה חמה מאוד קשה, ושיש לה שורשים לדינים האלה, בדינים של אחרון אף. אז אתה אומר לו, אבל תראה, אתה רואה פה מקובל מאוד גדול, אריך אנפין. הוא לא אומר את הדברים האלה. אתה לא נראה לך משהו מוזר קצת, לא נראה לך שזה אומר דרשני. לא נראה לך שזה אומר דרשני. אולי הלכות הן לא כמו שאתה חושב. אתה הרי למדת רק תנך. גמרה למדת? לא. למדת מדרשים? לא. כמה זמן ישבת בבית המדרש? לא ישבתי, אני באתי רק לבית כנסת לשמוע קריאת התורה. זוהר למדת? שואל המקובל את אותו רב. לא. זה זעיר פיק שהוא לעצמו, הוא מלא בחרון אף. בחרון אף הזה, זה דינים שאנחנו מכירים אותם גם מעל הוואקבר. בסופו של דבר. כל הפסוקים האלה, אין הדין נמתק אלא בשורשו. מה זה השורש? שורש של כל הדברים האלה, זה התנך עצמו. אבל התנך, מי אמר שהוא עומד בפני עצמו? מי אמר דבר כזה? הוא חייב את המיתוקים של האריך. של הפנימיות התורה. מישהו אמר שהתנך והתורה, וכל הפסוקים שכתובים שם, זה דבר שעומד בפני עצמו? מי אמר את זה? הנוצרים, הקראים, השומרונים, אני יודע מי אמר את זה. היהודים אמרו את זה פעם? לא אמרו את זה מעולם. אז מה אתם חושבים שאם אתם רק תקראו תורה ולא תלמדו לעומק, לא כל שכן לפנימיות התורה, יהיה לכם איזה דעת מתוקנת, יהיה לכם רוח החיים? לא יהיה לכם. אמרנו את זה בשידור על התיקון שבא לסלם מתקן את האסלאם. אבל יש גם את האסלאם שבתוכנו. יש רוח החיים ויש רוח המוות. יש סם חיים ויש סם המוות. סם חיים אפשר לקבל אותו רק מאריך אנפין, רק מהגבוה, מהמקורות העליונים. וזה נקרא פנימיות התורה. כשמשווים את פנימיות התורה עם הרוח, עם לימוד הגמרא, לימוד ההלכה, לימוד הזה, אז רואים את החיים שיש בתורה. בלי זה, זה סם המוות. פשוטו כמשמעו, סליחה שאני אומר. ולכן כל הקצף הגדול הזה, שכתוב בהקדמות של הרב חיים ויטל לכתבי אריזל, על כל אותם עדר, שלומדים, חושבים שהם לומדים גמרא, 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 ומסרבים ללמוד פנימיות התורה. מה הם מביאים לעולם? מביאים סם המוות לעולם, מה? כמה ברור יותר אפשר להגיד את זה? תשימו לב, אנחנו בשידורים, אנחנו השקענו, ובעזרת השם גם נחזור לזה, להלכות של הרב חיים הירשנזון. הרב חיים הירשנזון זה בדיוק ההלכות האלה, זה הלכות של רוח החיים. כן? תורתו תורת חיים. תורת חיים הייתה בפיו, כן? לא הייתה. תורת חיים, נקודה. הרב חיים הירשנזון. הרוח שלו זה רוח החיים. למה? בגלל שההלכות שלו הן הלכות. הכל מבוסס על הגמרא ועל המדרשים, לא על המדרשים, על הגמרא, על ההלכה וכו'. הכל, לכל מילה. יותר פי מיליון מכל הרבנים שזה. אבל למה זה לא מריח להם? שתביאו להם ספרים של הרב הירשנזון. תגידו להם, בואו תלמדו. הם יריחו בזה קצת, כמו כלב שמרחח. זה לא מריח לי. למה זה לא מריח? כי זה את הסירחון של הדינים שלהם. הם רואים, הוא לא בא ואומר לחילונים שום דבר, הוא לא בא ואומר לאנשים מה לעשות. הוא רק מנתח את הדברים. ולכן זה לא מדבר אליהם. גם בעל הסולם. בעל הסולם הלך לקיבוצים. הוא לא הלך וצעק להם על הוואקבר. תשמרו נידה, תעשו ככה, תעשו ככה, תעשו ככה, תדליקו נרות שבת, ובואו תגדלו זקן ותעזבו את הקיבוץ בכלל בו לבני ברק. הוא לא אמר להם דברים כאלה, נכון? הוא אמר להם, אתם לא צריכים לשנות שום דבר באורחות החיים שלכם. מי יגיד דבר כזה? זה תורת חיים. כי זה תורה שאנשים יכולים לקבל אותה. לאפוקי מתורה סינתטית. תורה שלא קשורה לחיים בכלל. זה לא רפורמי. האנשים שמנסים להשית על אנשים חוקים סינתטיים שלא יכולים להתקיים במציאות עבור קבוצות אנשים מסוימות, זה ההפך מחיים. הראייה הסינתטית, המלאכותית של הדברים, זה מוביל לחרון אף. אז מה אם כתוב איזה פסוקים? אבל אתה לא מבין מה כתוב שם. אתה לא מבין את המציאות האמיתית של הדברים.
בכל מקרה יש הרבה מה להגיד על הדברים האלה. בואו נמשיך לקרוא את הפירושים. פירושים ייכנסו לעובי הקורה פה לדברים ברמה היותר טכנית שלהם מן הסתם. כל החלוקות, לנקב ימין, נקב שמאל. כמו שהיה לנו בעיניים, האנליזה קצת יותר מדוקדקת של הרכיבים שנמצאים בחותם, שמהם יוצאים מורות החותם. פירוש. ונתבאר שבית עיניים וחותמה הוא סוד חגת. אתם זוכרים שלמדנו את זה? מתי למדנו את זה? למדנו את זה ככה. יש מם למד צדיק דצלם. המם דצלם זה גלגלת, אנחנו לא מדברים ממנו כאן. צדיק דצלם הוא בכלל עוד לא של הראש, של הראש של עריך. הוא עוד לא בכלל ירד לספר לנו מזה הצדיק. בואו נראה. כשנגיע מן הסתם זה יהיה קשור לפה. אבל בואו נראה, עוד לא הגענו לזה בכלל. אם בכלל. כאילו בעזרת השם שנגיע נסיים את כל ההידרה, אבל בוא נראה, הוא עוד לא הזכיר בכלל את הצדיק דצל. יש לנו את הלמד, שזה החוכמה סתימה עצמו. סליחה. צדיק דצל בכלל אמור להיות מחוץ לחוכמה סתימה, אבל בוא נראה עוד, הוא עוד לא דיבר מזה, נראה אם הוא ידבר משהו מזה. אבל החוכמה סתימה עצמו, הפנים, זה למד צלם. בתוך הפנים עצמם יש תת חלוקה פנימית של מם למד צדיק. כשהחלקים שאנחנו מדברים מהם כרגע, המם זה כנראה המצח, והלמד דלמד דצלם, זה האזור שאנחנו מדברים עלינו כאן, שמנו אנחנו מדברים מהרות בזמן האחרון. כשהלמד עצמו מבטא חגת, חסד גבורה תפארת. הלמד עצמו מתחלק לעיניים וחותם, כשהחסד והגבורה זה בית העיניים ימין ושמאל. והתפארת זה החותם, שזה אנחנו מדברים ממנו כאן, אורות התפארת. כן? כמו שמתאים בחותם. חותם זה מייצג תפארת, את ספירת התפארת בדרך כלל. דיברנו מזה גם כשדיברנו על עניין העיניים, אוזניים, חותם. אוזניים עוד לא דיברנו בכלל. אבל עיניים זה חוכמה, אוזניים זה בינה, חותם זה תפארת, ופה זה מלכות. זה הסדר הרגיל של הלימוד. זה מסתדר לנו שחותם זה תפארת, וזה גם מסתדר לנו כאן לסוג האורות שאנחנו מדברים עליהן בחותם. איזה אורות אנחנו מדברים בחותם? רוח החיים, נכון? למה זה מסתדר לתפארת? כי תפארת גם מבחינת אורות, אורות התפארת זה אורות הרוח. אוקיי? אז הכל מסתדר מבחינת המפתחות הרגילים. שוב אני מזכיר, לפי סדר האורות, האורות הם, בספירות הם כאלה. אור המלכות זה הנפש, אור הזעיר אנפין שעיקרו הוא התפארת, זה ברוח, זה אור הרוח. בבינה אנחנו מדברים על אורות של נשמה, בחוכמה אנחנו מדברים על אורות של חיה, ובכתר אורות של יחידה. זאת אומרת שמבחינה הזאת שהחותם הוא תפארת, ובו יש דבר שנקרא רוח החיים, דווקא רוח, זה מסתדר. אוקיי, בואו נראה. המייחד בית הקווים חסד וגבורה. זאת אומרת, מה התפקיד של התפארת? לייחד את בית הקווים הקודמים, העליונים, שבעיניים, שהם חסד וגבורה. שהוא סוד בית עיניים. זאת אומרת, שיש לו תפקיד לתפארת, בעצם לנקז אליו את האורות של העיניים. מה, אני מזכיר לכם, מה דיברנו באורות העיניים? באורות העיניים אמרנו שזאת חוכמה מיוחדת שיוצאת מהעריך, ובעצם החוכמה שלו בעיניים מתחילה לצאת החוצה. כן? יפצו מעיינותיך החוצה. לצורך דוגמה, אם דיברנו באורות העיניים, שזה נגיד כמו הכתבים החברתיים של בעל הסולם. בסופו של דבר, הכתבים החברתיים של בעל הסולם הם לא תיאוריה. צריך לתת להם איזשהו ביטוי פרקטי, כן? שאמור להתרגם להגדרות מעשיות עבור כלל ישראל, איך ליישם את הדברים, נכון? זאת אומרת, נגיד לצורך העניין, בעל הסולם מדפיס את הכתבים החברתיים שלו, והפיץ אותם לקיבוצים, דרך אורות העיניים, אוקיי? נגיד, אמרנו, יש לנו את עיתון האומה, בואו ננסה למצוא, שתראו איך זה היה נראה בעבר, אני חושב שהראיתי את זה כמה פעמים. נמצא את התמונה של זה. הנה.
כן, בעל הסולם ממש הדפיס, היה לו עיתון שהוא הדפיס, לא היה הרבה גיליונות לעיתון הזה, כי דרך אגב, אני לא בטוח שהבריטים נתנו לזה אישור בזמנו, אבל הנה עיתון האומה, אתם יכולים לראות אותו פה, ובעל הסולם הדפיס את זה. בא ואומר לקיבוצניקים, אתם צריכים ללכת בדרך של אלטרואיזם, אלטרואיזם הזה אמור להיות אלטרואיזם רוחני, ולא רק מבוסס על אינטרסים גשמיים, וכו' וכו' וכו'. אוקיי? אז מתחיל לצאת חוכמה מהעיניים, שחוכמה שיש לה פוטנציאל ממש להביא לגאולה. אבל אנשים, הם לא יכולים לקבל דבר כל כך כללי, כן? צריך לפרט להם את זה לפרטים. אוקיי? צריך לפרט להם את זה לפרטים. אי אפשר, יש אומה, כן? האומה לא יכולה להתקיים עם חוקה של רק איזה מסמך שכמה עמודים. נכון? אומה שלמה צריכה צבא, היא צריכה מערכת משפט, היא צריכה מערכת חינוך, היא צריכה את כל הפרטים האלה. נכון? איפה זה? מה? תיתנו ל-8 מיליון איש את עיתון האומה של בעל הסולם והם כבר יזרמו עם זה, ילכו בפני עצמם, צריך לנקז את הרעיונות הללו, כן? לאיזשהו מקום אחד, לאיזשהו בית מדרש, שבבית המדרש הזה יתרגמו את העקרונות, את האידיאולוגיות האלה של המסמך הזה, כמו מין מגילת העצמאות כזאת של הרוחנית, ויתרגמו אותם לפרטי פרטים. נכון? הלכות, כמו בגמרא. בגמרא, נכון? יש לנו 6 סדרי משנה, כמו שבזעיר אנפין. יש לנו את 6 הספירות של זעיר אנפין. חגת, נהי, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד. יש לנו סדרים שלמים של הלכות, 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 טה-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 טה. אוקיי? אז ברוך השם, אמרנו שיחד עם האורות העיניים, שזה אורות הגאולה, יש גם את הפירוט, כן? צריך לפרט את הדברים. ואמרנו שמתוך החותם יוצאים אורות שנקראים רוח החיים. רוח החיים. ובאמת עשינו הרבה מאוד שידורים, יש לנו את הספר, נגיד מלכי בקודש. תורת חיים, תורת הרב חיים מירשנזון. שם יש לנו הזדמנות לקחת את הרעיונות של בעל הסולם התיאורטיים שיוצאים כביכול מהעיניים, חוכמה מאוד גדולה, ולפרט את זה הלכה למעשה, מה שנקרא, זה בדיוק, זה מה שנקרא הלכה למעשה. איך מתרגמים את זה הלכה למעשה, ובונים מערכות של צבא, מי שזוכר שלמדנו במלכי בקודש, של משפט שלמדנו במלכי בקודש, של אקדמיה שלמדנו במלכי בקודש, של מערכת חינוך שאנחנו לומדים בנפרד, באופן מפורט בספרו של הרב הירשנזון, תורת החינוך הישראלי. אוקיי? וככה הדברים מתפרטים, כן? בבית המדרש של החותם של הריחנפין. זה לא חותם רגיל שזה יונפין, זה לא בית מדרש רגיל שבו לומדים וגורסים גמרא, אלא כן, לומדים את אותה גמרא כמו שלומדים למטה בזעיר, אבל זה מטיב את הדלילה. זה לא, זה בכלל לא זה משהו אחר לגמרי, זה פה לומדים הילדים הגדולים, ולומדים הלכות של תורת חיים. Okay? עכשיו, אתם צריכים להבין ש... נכון, תגידו, מה, איך אתה אומר דבר כזה? זה לא מסתדר לנו עם הכרונולוגיה. כי בעל הסולם כתב הרי אחרי הרב הירשנזון, הרב ישנון כתב לפני בעל הסולם, אבל העיניים אמורות לבוא לפני החותם, לא? זה יש פשוט מאוד. הכלל הוא, אין מוקדם ומאוחר בתורה. אנחנו מדברים פה מעל הזמן. הגישה הזאת להלכה, שמיוצגת בחותם, הגישה הזאת לתורה שמיוצגת בעיניים, היא הייתה מאז ומתמיד. הרי אנחנו מדברים פה על האריזל שכתב על ה... הידרזותה, רבי שמעון בר, הזוהר, שכתוב בהידרזותה, הזוהר זה לפני בעל הסולם ולפני הרב ישנזון, ללא ספק, נכון? אז איך,
איך הזוהר ידע לכתוב על האורות האלה? כי האורות האלה היו מעולם, מאז ומעולם, בכל דור היו את האורות האלה, הייתה את הגישה הזאת לתורה. כן? במציאות הרוחנית זה לא נקרא תורת בעל הסולם, זה לא נקרא תורת הרב יושן, זה, כן? זה מתרשם בכלים שלנו בתור הספרים המסוימים הללו, כי זה מה שיש לנו להחזיק בדורנו, ברוך השם, שזה כבר התרשם, שהאורות מגיעים אלינו. אוקיי? בכל מקרה, בואו נמשיך. ונודע שההשפעה אינה באה מבית הקווין שבקצוות. זאת אומרת, בסופו של דבר, כשההשפעה הזאת תגיע למקומה, לזעיר אנפין, היא לא באה בעיקר מהעיניים. העיניים זה התשתית האידיאולוגית. אבל את העיקר מקבלים מהקו האמצעי. מהתפארת. אוקיי? עיקר מה שנקרא הלכה למעשה. נכון? גם בחיצוניות אנחנו רואים תהליך דומה, כן? זאת אומרת, בחודשים האחרונים, לפני הטבח, מה כל הזמן שמענו? מגילת העצמות, מגילת העצמות, מגילת העצמות, מגילת העצמות. נופפו במגילת העצמות, כאילו זה מסמך חוקתי. עכשיו, כשאתם הולכים ומנסים לפרוט את מגילת העצמות הלכה למעשה, זה מאוד קשה. כן? למה? כי מדינה לא יכולה להתבסס רק על איזה מגילה של דף אחד. צריכה ספר חוקים. נכון? ספר חוקים. ברור. לכל נושא, מה עושים במצב כזה? מה עושים במצב כזה? איך בונים מערכת כזאת? מה המאפיינים החוקים שמערכת, אי אפשר לבסס מדינה על בסיס איזה מגילה. Okay? גם אם במסמך מסוים יש איזושהי עיקרון של אידיאולוגי, okay? שמתווה אחר כך את הפרטי. אבל, כן, בואו, אי אפשר לבסס מדינה על דבר כזה. ולכן צריך את החותם, החותם יש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב. אלא מקו האמצעי, המייחדם, וכולל את קו הימין וקו השמאל. נמצא שבחינת הערת החוכמה שבעיניים, מתגלה בימין ושמאל שבחותם. זאת אומרת, החותם עקרונית, הימין והשמאל הם מאוחדים בו, הם יותר קרובים מאשר בעיניים, ושוב אני מזכיר, העיניים של אריך אנפין הם אחת גם ככה. כן? האריך אנפין הוא מסתכל בעין אחת. זאת אומרת, אין אצלו עין ימין ואין שמאל, כמו אצל בעל הסולם, אין אצלו הפרדה בין יהודים, גם לא אצל הרב ראשון זון, אין דבר כזה ימני חילוני, אין דבר כזה ימני שמאלני, אין דבר כזה, באמת אין דבר כזה, דתי חילוני, אין דבר כזה הבדל, בין ספרדי לאשכנזי או מהסוג ההבדלות האלה שהנמוכים הקטנים יותר עושים. אין. אצל אריך אנפין אין גם בעיניים. בשמאל, סליחה, בחותם, כן? זה גם העיקרון הזה נמצא, אבל בחותם, בכל זאת יש, זאת אומרת, אין אצלו הבדלות, אבל יש לו נקבים של ימין ושמאל, ואנחנו צריכים להבין מה זה ההבדלים האלה בין הנקבים של ימין ושמאל שבחותם. גם נודע שימין ושמאל דקו האמצעי, הם זעיר אנפין ומלכות. שהימין שבו הוא חגת נעים, והשמאל שבו הוא מלכות. זאת אומרת, החותם הוא קו אמצעי. ולכן השאלה היא, בתוך הקו האמצעי, מה נחשב ימין ושמאל? אז הקו האמצעי יש לו זעיר אנפין ומלכות. ומבחינת היחסים בין זעיר אנפין למלכות, אז זעיר אנפין נחשב ימין, והמלכות נחשבת שמאל. אוקיי? עכשיו, תמיד אנחנו אומרים שבתורת הרב הירשנזון, יש לנו גיאוגרפיה רוחנית. ואנחנו תמיד אומרים את זה. ההלכות שחלות בבני ברק, הן לא אותן ההלכות שחלות בתל אביב. אנחנו תמיד אומרים את זה כשאנחנו לומדים את התורה של הרב הירשנזון. למה? כי אנחנו יודעים שאדם מבני ברק, שישמע את ההלכות שנאמרות בתורת הרב הירשנזון, הוא לא יבין מאיפה זה, מה זה הדבר הזה.
הכל יישמע לו הפוך, נכון? כי הוא יגיד, מה, אצלנו בבני ברק זה מישהו יגיד דבר כזה, יגידו שהוא נפל מהחלל החיצון. למה? כי יש את ההלכות שאומרים מלכי בקודש, נכון? אנחנו לומדים מלכי בקודש, מלשון מלכות. זה הלכות ששייכות במלכות, זה הלכות ששייכות לכלל עם ישראל ברמה הרחבה ביותר שלו. ולעומת זאת, בבתי המדרש של בני ברק, שם שיש אנשים חרדים בלבד, אתה לא תבוא ותגיד להם, מה עושים במצב שבו אתה צריך לפתוח חנות בשבת. נכון? כי זה לא שייך אצלם המצב הזה. זה המקים שייכים לזעיר אנפין. אז בתוך הקו האמצעי, בתוך העם עצמו, וזה דבר שצריך להבין, בכל זאת יש תת חלוקה לזעיר אנפין ומלכות, וההלכות שלהן הן שונות. יש מה ששייך לקו הימין, ויש מה ששייך לקו השמאל. אוקיי? ואי אפשר לדבר עליהם באותו אופן. כמו בתורה, שאנחנו רואים את זה. נכון? שכשעושים הקל, נכון, איך זה נקרא? דבר אל ה... אני רואה, זה פסוק מאוד מפורסם, אני לא רוצה להגיד אותו מה זה, זה קורה. שנייה אחת. הנה, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבית ישראל. איזה יופי. זה בדיוק זה. זה בדיוק זה. איזה יופי. הנה, תגידו, מה, מאיפה אתה מביא את זה שצריך להיות הבדל? בין בני ברק לתל אביב? בוא נראה, שמות יוצאת ג' בוא נראה, אני חושב שזה רשי מפרש את זה. רשי. הנה, יפה מאוד. קצת מוזר החלוקה הזאת, היא דווקא הפוך ממה שזכרתי, אבל בוא נראה. משה עלה אל אלוהים, ויקרא אליו השם מנהר לאמור, לאמור, כה תאמר לבית יעקב, ותגיד לבני ישראל. אז רשי עומד על הפסוק הזה, על חציו השני, הוא שואל, למה יש את ההבדל הזה? למה לבית יעקב תאמר, ולבני ישראל תגיד? מה ההבדל בין תאמר לתגיד? זה אומר כאן דבר מאוד מעניין רשי. כה תאמר, בלשון הזה וכסדר הזה, שבת בבב, לבית יעקב אלו אנשים, אלו אנשים תאמר להם בשוד רכה. אמירה היא רכה. ותגיד לבני ישראל, עונשים ודקדוקין, פרש לזכרים דברים הקשים כגידין. לזכרים אפשר להגיד דברים קשים. אוקיי? אז אם אנחנו מדברים על הנושא הזה כאן, אצלנו, יש דרך אחרת לגמרי, שבה אומרים תורה לנוקבה, ודרך אחרת שאומרים תורה לזעיר אנפין. אתה לא יכול להגיד את אותה תורה. תל אביב זה כלל ישראל, זה השכינה הקדושה. זה עם ישראל במובן שמה שנקרא, כן, השכינה הקדושה. אתה לא יכול לבוא ולהגיד, אתם צריכים לשמור שבת, ולעשות ככה, ולעשות ככה, וכולם צריכים לגדל זקן, וכל הנשים והגברים צריכים להניח תפילין בבוקר, וכו' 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 וכו'. זה לא הולך לעבוד. צריך אמירה רכה. מי שרוצה, שיעשה מה שהוא יכול. וכל אחד, שיעשה מה שבכוחו. וכל מה שבכוחך לעשות, עשה, אבל לא יותר מזה. בסדר? אמירה. אז מישהו אולי יקשיב. תגידו, הנה, אין פה שום כפייה דתית. כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, ומי שרוצה להתקרב לרוחניות, שיתקרב. אמירה. לנשים אומרים בשפה רכה. זה חלק מהעניין של רוח החיים, של תורת מלכי בקודש, של תורת הרב חיים וירשנזון. מדברים פה למלכות. למלכות אתה לא בא ומדבר, ומתחיל להתפלפל איתה על כל הפרטים, ולהגיד ת-ת-ת-ת-ת, תעשי ככה ותעשי ככה ותעשי ככה ותעשי ככה. אוקיי? עכשיו, כשאתה בא לבני ברק, אתה לא בא וככה. אם היינו כאן, היה לנו פייסבוק והיה לנו יוטיוב לבני ברק,
בלי רחמים היינו אומרים להם. ציבור קדוש, כתוב בגמרא ככה, וככה, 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 ואתם חייבים לעשות ככה. וזהו. אוקיי? קשים כגידים. למה? כי זה מה ששייך אליהם. הם לא אוהבים את הפוצי מוצי. הם אוהבים, חייבים לעשות ככה, וככה, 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 ויאללה. צבא השם. אוקיי? האם המלכות בתל אביב צריכה לדאוג שאנחנו אי פעם נגיד נדבר אליה כמו שאנחנו מדברים בבני מה? לא, זה לעולם לא יקרה. כי זה פשוט שני מערכות רוחניות שונות לגמרי. עכשיו, בלי ללמוד קבלה, אי אפשר בחיים להעלות את זה על הדעת. יהודים זה יהודים. מה ההבדל? מה ההבדל בין יהודי בתל אביב ליהודי בבני מה? זה יהודי, זה יהודי, אז צריכה להיות one size fits all, אותה תורה לכולם? לא. יש בתוך החותם ימין ושמאל, ומה שהחותם מוציא אורות מהימין, זה לא אותם אורות משמאל. זה שני צינורות שונים, שהם נועדו למטרות שונות. אוקיי? ולכן יש גם הבדלים מסוימים בין התורה של בעל הסולם לתורה של הרב נחמן מברסלב בהקשרים האלה. אוקיי? הרב נחמן מברסלב, התורה שלו היא תורה מאוד של רחמים, מאוד, כן? אבל אנחנו שמים לב שיש שם הרבה יותר הקפדה על התורה והמצוות, מהבחינה שפשוט להגיד כל הזמן, שמירת תורה, שמירת מצוות, חנוכה, פורים, סוכות, פסח וכולי, כל פרטיה ודקדוקיה, הכל ברחמים מאוד גדולים, כן? צריך לראות הכל בעין טובה, ואסור לראות בעין רעה, וצריך לראות רק את הטוב והחיובי וכולי. הכל זה רוח החיים. אבל בכל זאת, בכתבי בעל הסולם, אתם לא תשמעו את זה. כי מבחינת החותם, זה אותו חותם, הרוח החיים שיוצא מפה ורוח החיים שיוצא מפה, אבל מוצאים עם גוון קצת שונה. בעל הסולם נועד לדבר למלכות, הוא נועד לדבר לקיבוצניקים. שוב, זה לא בעל הסולם. גם בצדיקים כל כך גדולים, התורות שלהם מתפצלות, שלכל אחת מהן יש רכיבים שיוצאים מהמצח ומהעיניים ומנקב ימין ומנקב שמאל וכולי, זה ברור, כן? אבל כשאנחנו מדברים, כשאנחנו שמים לב, נגיד, כשמדברים עם חסידים של ברסלב, הם מרגישים שיש איזה משהו שלא לא בדיוק מובן להם בתורת הסולם. איך לאכול את זה? כי הם רואים יחס שונה מאשר היחס שהם מכירים אצל הרב נחמן. כי זה אורות שאמורים להתפשט למקומות שונים. הם לא משיגים גבול רעהו בהכרח. ושוב, כמובן שתורת הסולם מיועדת לכולם. ותורת הרב נחמן מיועדת לכולם. אוקיי? זאת אומרת, אי אפשר להיות שלם בלי ללמוד פנימיות התורה, ואי אפשר להיות שלם בלי קיום. אוקיי? אנחנו מדברים על מערכות מאוד גדולות של נשמות שנמצאות בכל מיני שלבים שונים ומשונים של התיקון שלהם. אוקיי? זה כמו שאתם, נגיד, רואים שטיפת מכוניות. נכון? אז יש את השלב הראשון של השטיפת מכוניות ששוטפים עם צינור. ואחר כך נכנסים ויש את הסבון. ואחר כך נכנסים. אוקיי? לכל דבר יש את השלב שלו. גם בנשמות זה ככה. יש שלב כזה ויש שלב אחר. ואי אפשר להריב את הכל ביחד ולעשות הכל בבת אחת. שלב של נוקווה, יש שלב של זיירפין, וכו' וכו'. כן, אז כמו שאמרנו, שהימין שבו הם חגת נאי, זה הזיירפין, והשמאל שבו הוא מלכות. וכמו שאנו רואים בדעת, כן הוא בתפארת. וזה סוד בית הנקבים שבחותם שהוא קו אמצעי. זאת אומרת, גם בחותם, אין, זה כן, זה קו אחד, זה קו אמצעי, אבל בתוכו יש דת חלוקות, של ימין ושמאל. שנקב הימין שבו הוא סוד זיירפין, ונקב השמאל שבו, סוד, מלכות. אוקיי? אז יפה מאוד חברים, ברוך השם, למדנו, התחלנו ללמוד את עניין בית הנקבים שבחותם. אז ישר כוח חברים, בוקר טוב לכולם.